היי לכולם, ברוך הבא לפודקאסט מכוונות גבוה עם ליה ושירה. זה כבר לא מצחיק, זה כבר לא מצחיק. זה בטעות, אני נשבעת. זה כבר לא כתוב ליה מצחיק. ושירה כן, אבל אני מצביעה על עצמה ליה, את מבינה זה מה ממש אני בטעות, באמת שזה בטעות. זה בטעות, כבר 4 פעמים זה בטעות. זה בטעות. היי, ברוכים הבאים לפודקאסט מכוונות גבוה עם שירה וליה. אז היום יש לנו אורחת מאוד מאוד מיוחדת וקרובה. די, תפסיק, היא גם את זה אומרת על כולם, ואני מתחילה להתעצבן מזה. אוקיי, אני אציג פשוט. ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו, מכוונות גבוה עם ליה ושירה. היום מתארחת אצלנו אלונה, המהממת. אלונה, מה קורה איתך? בסדר. אז אלונה היא בעצם שחקנית צעירה. מה אני אגיד על עצמי? אני אלונה, אני בת 12, מראש העין. אני שחקנית. אני מאוד אוהבת את עולם המשחק, אני בעיקר אוהבת תיאטרון. השתתפתי בכמה הצגות, השתתפתי בהצגה בקאמרי, מלצרית, בחתונה מאוחרת בהבימה ובשתי אופרות, שזה היה מאוד, זה היה כאילו, לא שרתי אופרה, זה היה כזה בפנטומימה. השתתפתי בשיקוי אהבה ובאוטלו. זה היה, וואו. זאת אומרת שזה קורות חיים כאילו של מישהי בגילנו, כזה. קורות חיים של מישהי גם מעל גילנו. ואת גם היית לידת פסטיגל, נכון? נכון. זה איך היה מטורף. בפסטיגל? וואי, היה מגניב, כאילו במה ענקית. נכון. איך זה לעמוד על הבמה הזאתי? וואו, מטורף. זה לא הבמה הראשונה שעמדת עליה, נכון? לא, כי כאילו כל הדברים שעשיתי, זה היה לפני הפסטיגל. הפסטיגל זה היה כאילו הפרויקט של הבמה האחרון שעשיתי. נכון, מלצרית ירד. מזמן ירד. שהפסטיגל היה, כן. מזמן ירד. אין על מלצרית. ואת כל זה עשית בזמן בית ספר? כן. איך באמת משלבים? לא פספסתי בית ספר, אני כאילו, אני לא מרגישה שזה עולה לי על הלימודים. זה אחר כי כאילו- הצהריים? כן, ברוב הדברים, אסור להשיג את הילדים כאילו על זמן הבית ספר, אז כאילו לא היה לי דברים שהם על זמן בית ספר, והדברים שהיו לי, כאילו השלמתי את השיעורים ואת הדברים כאילו לפני או אחרי, כאילו לא הרגשתי שזה פוגע לי בלימודים. וואו, ממש יפה. אז גם תלמידה טובה, בנוסף לזה שהיא שחקנית, סרט. איך הילדים בבית ספר מגיבים? חברים וכאלה? הם מתלהבים שיש כאילו ילדה שהיא... כן, בעיקר בשכבות התחתונות כאילו מתלהבים שיש זה, אבל כאילו בכיתה שלי מאוד כאילו מאוד מפרגנים, יש ילדים שקצת פחות, אבל כאילו הרוב ממש מפרגנים. אף אחד לא צוחק או מתנהג לא יפה וכאלה? נראה לי אנשים היום מנצלים אותי ורוצים להיות חברים שלי. את מרגישה שמנצלים אותך ילדים? אני לא, אולי כאילו מקרים בודדים, אבל כאילו רוב החברים שלי הם באמת חברים שלי, כאילו מהלב לא כיף. קשור לדברים שאני עושה. אני שאלתי אותך את השאלה הזאת, לדעתי שהיינו בבית לסין. זה את רצית להיכנס לעולם הזה או שהכניסו אותך? כן. באיזה גיל התחלת? תמיד אהבתי כאילו להופיע, ותמיד רציתי להיות במרכז, תמיד רציתי שאני הראשית וזה. אבל כזה בגיל כזה 7.5, 8, פתאום כזה חברה של בדודה שלי, כאילו החברה שלה היא סוכן וזה, והיה צריך איזו ילדה לפרסומת, ואני מאוד התאמתי, ואז כאילו עשיתי אודישן דרך הסוכנת הזאת, ולא התקבלתי לפרסומת, אבל אמרתי כאילו שאני ממש ממש רוצה להמשיך, ואם כבר יש דבר כזה כאילו סוכנת וזה... בגיל 7? גיל 8, 7.5 כזה. וקיבלת לא בגיל 8? כן. איך הגבת? התבאסת? התבאסתי קצת. כן. כן, אבל כאילו אמרתי, טוב, דווקא בגלל שקיבלתי לא, אני דווקא רוצה להמשיך, ואז כאילו, ואז התחיל כל העניין עם קים, הסוכנת אצל שלי, קים קים. גורדון, כן, קים, אני אוהבת אותך. היה תפקיד כאילו אודישן שעשית שלא התקבלת, ונגיד מאוד מאוד רצית? רוב האודישנים שאני עושה, כאילו אני לא מתקבלת, כאילו אני עושה כל הזמן, ואז כאילו כמה פרויקטים כבר עשיתי, 10. היה משהו שממש רצית? כן, בעיקר הדברים שלה, נגיד אם פתאום אני לא מתקבלת לאיזה פרסומת, אז כאילו אני אומרת לעצמי שזה כאילו פרויקט יותר קטן, ולא נורא, כאילו, כי כל הזמן יש אודישנים לפרסומות. סדרות לפעמים אני מתבאסת, אבל כאילו הכי אני מתבאסת על הפקות של תיאטרון. בעיקר כאילו כל ההפקות שהיו בו המון ילדות, נגיד קטנטנות, אני, ספר הג'ונגל, לכולם עשיתי. אבל בסוף עשית דברים שווים אחרים. נגיד אני חושבת, תראה, רוצה לספר מה היה החלום שלך שהיית קטנה? אני שהייתי בגילך, הייתי גם לפני זה אובססיבית לפסטיגל, משהו מפחיד, כל הפסטיגלים של פעם, כאילו 2003, 4, 5, 12. וזה כאילו ממש היה החלום שלי, להיות ילדת פסטיגל. ולדעתי, זה שאת היית ילדת פסטיגל, זה הדבר הכי מגניב שיש בגיל הזה לעשות. באמת, אני חושבת שיש מלא ילדים שמקנים בך עכשיו. בת כמה היית? כשמה? שהתקבלת לפסטיגל. זה היה לפני בדיוק שנה, כי עכשיו גם עושים את האודישן לפסטיגל לשנה כאילו של עכשיו, אז כאילו... רגע, הילדים שהיו בפסטיגל שנה קודמת יכולים לא לעשות את זה יכולים עוד להיות פעם? שוב. היית בשנה שעברה, וזה שווה ברמות. זה ממש מגניב. איך זה באמת לעמוד על במה כזאת מול כל כך הרבה אנשים? זה כאילו, זה חוויה כאילו גם... זה בעיקר מרגש אותי, כי כאילו, כי אני לא... אני כאילו בלחץ לפני, אבל אז כשאני על הבמה זה כאילו רק כיף לי, אני לא בלחץ על הבמה וזה. עשיתם הרבה חזרות? לא.
מה זאת אומרת? זה לא היה, היה כאילו את כל אני שמה מתנשאת, כאילו היה את כל הילדים שכאילו רק רקדו, ואז היה את התפקיד של טומי, שזה היה התפקיד של המשחק. שזה מה שאת עשית. כן, שזה התפקיד כאילו שבאמת מדבר. והיינו כאילו 8 ילדים, כאילו או יותר. היינו בערך 8 ילדים, ואז כאילו 4 בנים, 4 בנות. אמרתי נכון. אוקיי. וכאילו, היה חזרות. הראו לנו, גם היה מין כזה אזור ענק גם שם באקספו, שכאילו הוא היה הדמיה ממש נמוכה של הבמה. גם איזה, כאילו, גם סרטטו איזה חלק הוא עולה וזה. ושם עשינו חזרות, אבל כאילו, בגלל שאת אמרת שכאילו היה את הקטע הזה שאסור להעסיק ילדים, אז עכשיו כשמותר להעסיק אותם, אז יש חוקים כאילו מאוד נוקשים עם זה, אז אסור להעסיק אותנו יותר מ3 שעות או משהו כזה, בייחוד מי שמתחת לגיל 12, ואז עוד הייתי בת 11, אז יצא שכאילו היה ממש מעט זמן לחזרות, אז כאילו לא כולם הספיקו לעשות את כל הסצנות, ואז לפעמים כאילו הייתי צריכה לשבת עם מחברת ולהסתכל על ילד אחר עושה חזרות, ואז לרשום לעצמי מאיפה אני זה, מאיפה אני שם, אז כאילו. הבנתי אותך. כמו דאבלים, כמו שעשו לנו. נכון. ובלצרית נגיד, שזו דמות יחסית, כאילו, היא מגיעה בסוף, היא הבת של משי, אני זוכרת. כן, תפקיד מאוד קטן, אבל כאילו, תיאטרון. ההצגות האלה מאוד מאוחרות, גם בלצרית זה בדרך כלל מתחיל מאוחר. איך זה, נגיד, לעלות על הבמה בשעה מאוד מאוחרת, ולחזור הביתה בשעה מאוחרת? איך זה משתלב? לפעמים יש גם את זה בזמן בית ספר. כן, אז רוב ההצגות שלי למחרת היה בית ספר. וכאילו, כבר למדתי, אני כאילו, יש לי כזה יכולת, אני יכולה להסתדר בלי הרבה שעות שינה, כאילו. אז הייתי חוזרת הביתה, ישר הולכת לישון ומתעוררת לבית ספר. רגע, אם היית נכנסת בסוף ההצגה, כי הילדה שלה נכנסת בסוף, והיית מגיעה בתחילת ההצגה, נכון? כי צריך להיות שם. לא, צריך להיות שם. בעיקרון התפקיד שלי אמרו לנו שאנחנו יכולים להגיע באמצע ההצגה, אבל כמובן שאני כאילו... גם יש בהתחלה היינו עושים, כל תחילת הצגה, כאילו, כזה, את המשפט של סוף ההצגה שלה, בצלחת לחוד, אז כאילו היינו עושים כזה ידיים, והיה לי ממש חשוב להשתתף, כי גם אני משתתפת. ברור, מה זאת אומרת? אז כאילו כל הצגה הייתי מגיעה בהתחלה. ומה עשית כל הזמן הזה עד שעלית? איך העברת הזמן? לפעמים הייתי ממש נכנסת כזה מתגנבת לבקסטייג' וכזה מסתכלת, וכאילו, או שהייתי גם בחדר, אבל גם הייתי כאילו אוהבת להקשיב למוזיקה. היית שם לבד? חיכית כל הזמן הזה לבד? לא, עם אמא שלי, או סבתא שלי. וואו, הם היו איתך כל הזמן? כן. וואו, כל הכבוד, באמת. גם להצגה השנייה שעשיתי, היה אפשר כאילו, היה סבא אפשר שיבוא איתי מלווה, ואז כאילו הילדה שמשתתפת כל פעם בא איתה כאילו מלווה מהתיאטרון. ואמא שלי אמרה לא, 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 והיא תמיד באה איתי. על הבמה? לא על הבמה. לפני שנכנסים. כאילו כשנכנסים וכל הזמן שלו מאחורי הקלעים, אם אני צריכה משהו, אז כאילו יש איתי מלווה, אז לא, אז אמא שלי אמרה, לא, אני רוצה. ברור. אני אביא אותה. איזה כיף, זה גם הכי כיף להיות עם אמא. אז יש לך גב מלא מההורים שלך, הם שומרים עלייך. הם לא דוחפים אותי, כאילו זה, הכל זה דברים שאני זה, ואם יש איזה משהו שאני לא רוצה להגיש או לא זה, זה כאילו, הם מכבדים את זה וזה. וכאילו, הם איתי בזה לגמרי. יש מצב שתסבירי שאלונה היא נמצאת באיילת שלי באינסטגרם. מה, ממלצרית? כן. תבדקי, עכשיו זה מעניין אותי. רגע, תמיד פשוט היה גם ילדה עם שיער חלק, ותמיד הייתה ילדה עם הטלטלים, אני. היה גם אחת עם פוני, היה... תחפשי. לא, יש לי אותה ממש משהו. אני הייתי כשהייתה את הילדה עם השיער חלק, דיברנו על זה כבר, בדקנו. ואז, הנה זה אני בהצגה הראשונה שלי, כאילו הייתי ממש קטנה פה. אוי, שזה מהממת. וואי, הכי מתוקה. את יכולה גם אם בא לך להראות את זה למצלמה, אם לא, את לא חייבת. אני רוצה, איפה המצלמה? תראי להם, שם, הזאתי שלך. הופה. תראו איזה מתוקה. בהצגה הראשונה. זהו, אז אני לא זוכרת, האמת שהילד הזה כבר לא קיים, מסתבר, אני אתמול מחקתי אותו, כי אני צריכה לערוך אותו חדש. איך זה היה להיכנס פעם ראשונה לקאמרי, למאחורי הקלעים? זה היה כאילו... אז אני זוכרת את היום הזה שכאילו גם עדדו לנו, ואז גם רצו להראות לנו את התפאורה, או שזה היה בחזרה אחת, וכאילו היינו כזה איזה 4-5 ילדות, ואני לא זכרתי את זה, אבל באמת לא מזמן הייתה לי על זה שיחה עם אמא שלי, והיא אמרה לי שכאילו הילדות שהיו, הן לא כל כך... הן לא בהכרח כאילו התלהבו מהתפאורה, ורק אני כזה, כאילו הגעתי לאיזה חנות ממתקים או משהו כזה, ואני מסתכלת ככה על התפאורה, ואני כזה, וואו. והתלהבות. בת כמה היית שהתחלת עם מלצרית? וואו, אני חושבת שהייתי בת 8.5. זה ממש צעיר, זה מטורף. ואז היה, לא, הייתי בת 9 או משהו כזה, 9.5 כזה, ואז התחלנו את ההצגות, ואז פתאום יצא איזה חוק חדש שאסור להעסיק ילדים בצורה כזאת, מתחת לגיל 10. ואז הביאו כמה בנות שהן יותר גדולות מגיל 10, ואז כשאני הגעתי לגיל 10, הייתי צריכה לחכות איזה כמה חודשים, ואז חזרתי. גם מלצרית, הסשנים של מלצרית זה כזה פעם ב... נכון. אף פעם. זה היה הדיבור תמיד על מלצרית. כן.
דיברנו על זה גם עם רפאל, על יציאות אומנים. יצא לך לצאת מיציאת אומנים? כן, ואנשים מזהים כאילו? כן, אני כאילו, הם אמרו לי, יואו, זה לא את היית הילדה החמודה בסוף. וואי, זה ממש מתוק. רגע, רפאל גם היה במלצרית. נכון. אז את מכירה את רפאל? ברור שאני מכירה את רפאל, הוא גם בן דוד של חברה ממש טובה של אמא שלי. כן? כן. וואי, אז מגניב, אנחנו הבאנו פה גם את רפאל, ועכשיו אותך. ושניכם הייתם במלצרית. באמת, המלצרית כל פעם ריגש אותי, כי כמו שאמרת, זה היה סשן פעם באף פעם, וגם תמיד אני זוכרת שבסוף כל שאם הייתי בהצגה האחרונה של הסשן, היו מביאים לי את הבלון שהביאו למשי בחדר לידה, תמיד היו מביאים לי אותו. וואי, זה ממש מגניב. זה מתוק ברמות. תחשבי איזה דברים יש מאחורי הקלעים שאנחנו לא יודעים עליהם. אני לפחות, שאני רואה את קברט, אז לפעמים אני עולה למעלה ורואים את כל נכון. נורא גם קר כאילו בבקסטייג' שאתה, אפשר חדרים, ואז כנכנסים ממש קפוא. את זה אנחנו גם יודעות כבר, אנחנו גם לומדות בקאמרי. כאילו בדיוק סיימנו, אבל 2 עכשיו היינו שם כל הזמן, ואין על הקאמרי. גם נכון שאתה בדלפק של הבית קפה שם במלצרית, את הקופסאות הוורודות של כל כאילו של העוגות. כן. אז הבגדים של לולו תמיד היו, שזה השם של הדמות, תמיד היו כאילו, כל הבגדים של כל הילדות היו בתוך קופסה כזאת, כמו של העוגה. כן? כן. קרה לך ששכחת טקסט, נגיד, אפילו בפסטיבל, כי היה לך שם יותר טקסט, נכון? כן, בפסטיגל כאילו היה לי איזה, פעם אחת שכחתי, אבל כאילו זה זרם. גם בחתונה מאוחרת היה לי גם פעמים שזה גם פעם אחת, אני זוכרת שהייתי צריכה, כאילו, הייתי צריכה להשתעל על הבמה, ובגלל שזה היה ממש ההצגות הראשונות שלי בחתונה מאוחרת, שזה היה באמת טקסט, אז כאילו לא ידעתי מה אני אמורה לעשות, וממש נחנקתי על הבמה, כאילו זה היה... יואו. כן. אוקיי, זה מלחיץ. כן. מה זה חתונה מאוחרת? איפה זה עלה? זה היה בהבימה. זה היה בהבימה. כן. זה ירד ממש לא מזמן. זה היה עם צביקה הדר ואסתי זקה. וואו, יפה. מיכאל אלוני גם. איך זה באמת לשחק עם שחקנים בסדר גודל כזה? זה מטורף כאילו לשחק איתם, הם גם במציאות כאילו, אני גם מגלה כאילו איך הם במציאות, נגיד צביקה הדר הוא ממש חמוד וכאילו... את יודעת, כי הוא הרבה שנים היה כאילו היה המנחה של בית ספר למוזיקה, הוא ליווה ילדים בגיל שלך, עם כישרון כמו שלך, עם שירה אמנם, אבל זה היה... הכרת אותם לפני שאת... הכרת לפני את הסיפורים שלהם? אני לא בטוחה כאילו, אני מאוד אוהבת נגיד זמרים, אמנים כאילו של פעם, אבל אני חושבת שצביקה הדר התחלתי ממש להכיר אותו, וכאילו אמא שלי סיפרה, אני חושבת שכשהתקבלתי להצגה, אמא שלי סיפרה לי לצביקה הדר, ושהיא ממש אוהבת אותו וזה, ואז כאילו... אז זה כאילו כזה שגילית על הפרויקט הזה, התחלת לשמוע יותר וכזה כן. זה. אז כאילו זה דווקא גם טוב, כי כאילו בדרך כלל שמכירים את השחקן לפני, אז גם מגיעים ממש מתלהבים. נכון. ואז כאילו אם את לא מכירה אותו, זה יותר כזה גובה העיניים. נכון? נכון. קרה לך איזה חוויה, משהו מאחורי הקלעים שאת רוצה לספר עליו? אני אחשוב... לא, קרה לי איזה משהו קטן, זה לא כזה, טוב, זה קצת מביך. הייתה במלצרית, היה גם כאילו כל מיני רקדנים, אז היה אחת שקראו לה לינוי, שעכשיו היא משחקת בסיפור הפרברים. את מריה. את מריה. והיא גם בילדים החדשים שכאילו של אילי בוטנר. וכאילו, זה הבחורה שכאילו הייתה צריכה לכל ילדות בהצגות שלהן, לבוא כאילו לקחת אותן מהחדר לזמן שהן צריכות לעלות על הבמה. וכאילו, אני מאוד מאוד אהבתי אותה, ואני חושבת שכאילו גם היא אהבה אותי, וכאילו כל פעם היא הייתה באה אליי גם לחדר כשאין לה סצנות וזה, ואז כשהיא הורידה את הפאה, אז השיער שלה היה כזה, כאילו שחור כזה ממש גלי. ואז היה כזה את המדרגות בסוף ההצגה, ואז כזה ראיתי אותה, אני חשבתי שזו היא יורדת במדרגות, כי גם השיער שלה, כאילו לא היה איזה כאילו משהו שיכול להיות לא היא, ואז אמרתי לה, היא החזיקה סטנלי כזה ממש חמודה, אז אמרתי לה שהסטנלי שלה ממש יפה, אבל לא אמרתי לה כאילו ככה, אני לא זוכרת, לא אמרתי לה שהסטנלי שלה ממש יפה, אמרתי לה את זה כזה גם קראתי לה איכשהו באיזה כינוי או משהו כזה, אני לא זוכרת, ואז היא הסתובבה וקראתי לי שזו משי בכלל, וזו לא הייתה היא. די. כן. האמת היא, נכון, גם שחקתי עם משי, איך זה לשחק עם משי על הבמה? מושלם. להיות הבת של משי קליינשטיין. עם טלי טלי אורן. וואו. איך לא חשבנו על זה? טלי אורן, בכבודה ובעצמה. אני מתה עליה. טלי מהמם. עשיתי עליה עבודה בבית ספר וכאילו אני מתה עליה. אין על טלי, טלי מטורפת, כאילו. היא טופ שחקניות הכי מצחיקות בארץ לדעתי. עם איזה שחקן הכי התרגשת לעבוד איתו, נהנית? וואו, יש המון, כאילו... אני חושבת שטלי, גם הכי כאילו הרצתי אותה מלפני, אבל כאילו המון, גם כל הקאסט של הפסטיגל. שחר תבוך היה נראה לי ממש חמוד כאילו מלפני, ואליאנה זה כאילו שהייתה כוכבת של כל הפסטיגלים, זה היה... באתי להגיד שדיברת על לינוי, שהיינו עכשיו, מי שלא יודע, אנחנו לומדות בקורס מחזור 2 של בית לסין. אני הייתי גם במחזור הקודם, ועכשיו גם אלונה איתנו במחזור החדש. נכון. ואני זוכרת שהיה לנו שיעור, זה היה השיעור הראשון של לינוי בא?
כן, ואני זוכרת שהיא באה, ואת ישבת כזה מאחוריי, ואז כזה פשוט ראיתי אותך ממש מתרגשת, ואני כזה מסתובבת, וניסיתי כזה להבין מי נמצא פה, ואת האנשים וזה, ואז אמרת כזה, אני עליתי לשיר איתה, אני הופעתי איתה משהו. זה... ואז גם אחר כך שהיא ירדה, אחרי שהיא דיברה איתנו, את רצת לחבק אותה כזה. נכון. וזה היה סופר חמוד, ואני לא הבנתי מאיפה אתן מכירות כזה. ועכשיו אני פתאום שומעת על הכל, אז אני אגיד מעניין ממש. ועכשיו התחילה את ההצגות של את ההופעות של אילי בוטנר והילדים החדשים. כן. ופעם אחת באתי להופעה שלה, והיא העלתה אותי לשיר, כאילו לשיר את השיר. כן? כן, זה היה גם ממש מגניב. אז זה מה שהתכוונת, וואי, זה נגיד ממש... זה בטח היה מטורפת. כן. זה הרגעים הכי מרגשים. בקיצור, לינוי מהממת, ואני מתה על אילי בוטנר ברמות. הוא כתב את אפס, הוא כתב את בלוז, כאילו את השירים. את בלוז לא ראיתי. אני בשוק שלא ראית. לא ראיתי. באמת? זה בסדר שהיא לא ראתה עלייה? למה? זה לא גיל לילדות בנות 12 לראות בלוז לחופש הגדול. אבל אפס ראיתי, גם ראיתי את אפס ההצגה. ראתה, מאמי. אפס בחסנות היא שאני הייתה גם לנו בסיפור הייתי. הפרברים. לא, מה עזבי סיפור הפרברים? מה את משווה לבלוז לחופש הגדול, ליה? נכון. שראינו שבוע שעבר. ראינו, בשבועיים. נכון. עם השואה, עם ההקלטות מהזה. גם בלוז ירד לפני איזה שנה בערך, והיית בת 11, משהו כזה. לדעתי זה עדיין לא הגיל ללכת לבלוז לחופש הגדול, אני אומרת לך את האמת. אני לא זוכרת שום דבר. אבל יש את הסרט, זה שחקן אלונה שאת שואבת ממנו השראה. אני מאוד אוהבת את טלי. כן. וואי, איזה כיף, הלוואי והיא תראה את הפודקאסט הזה אנחנו מעלות את זה, אנחנו עושות טרילר, טלי אורן, עם כל פעם שאמרנו טלי אורן בפרק הזה, אנחנו מתייגות אותה. כאילו, טלי אורן. בואו עכשיו נגיד סתם על הפעמים טלי אורן. סבבה. טלי אורן. טלי אורן. טלי אורן. טלי אורן. וואי, אז טלי אורן. כן, טלי אורן. לא, רגע, אבל תקשיבו. גם טלי אורן. תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב. טלי אורן. לגמרי, טלי אורן היא באמת... וואו. כוכבת. אז טלי אורן. אוי, זה כזה יהיה מצחיק אחר כך. אנשים שלא יצפו בריל, שיצפו בפרק, וזה יהיה כזה, טלי אורן. טלי אורן. טלי אורן, חברים, טלי אורן. וואו. בוא נסכם בטלי אורן. וואו. מסתכנה, מה עשינו לה? אני גם רוצה שככה יעשו אולי בוטקאסט אלונה. יאללה, עכשיו רגע, אבל אלונה, אני לא יודעת מה שם המשפחה שלך. כן, גם את לא יודעת. אני גם לא יודעת. את גם לא יודעת. את יודעת מה שם המשפחה שלי? כן. איזה שם משפחה מטורף יש לליה. וואו, מושלם. אבל יש מישהי בשם ליה בלוק בעולם הזה כבר, והיא מפורסמת מאוד. נכון, היא דיברנו על נהגת זה. מרוצים. נכון, כן, נכון. סליחה, זה פשוט קצת עצוב לי. היא גם בגיל שלך לדעתי. היא גדולה ממני בשנה. אוקיי. זה כאילו, היא לא יכלה לבחור אני לא שם אחר. חושבת שיש, אני אחשוף, וואי, זה שם משפחה, אבל זה לא רגיל, זה לא שם משפחה רגיל, לא תגידי עכשיו כהן, משהו כזה. לא, וטוב שכך, לא צריך שם משפחה רגיל. נכון, אני חושבת שאני היחידה שקוראים לה ככה. נו. אלונה שטריקס. שטריקס זה מטורף. נכון, זה שם טוב. זה ממש מטורף, זה שם במה גם טוב. אלונה שטריקס. שאלתי את ג'מיני כמה אלונה שטריקס, הוא אמר 1, והוא אמר שזה כאילו זמרת ושחקנית צעירה, והוא אמר את הדברים שעשיתי, והוא גם בטוח שעשיתי את מה הבעיה 4, וכאילו, גם את ChatGPT. זה כזה, קבלו את אלונה. סדרה שהופעת בה? כן, אני הופעתי בבני מצווה, שזה בכאן חינוכית, בעונה 3, ועכשיו אני הולכת בקיץ לצלם סדרה ב-yes שקוראים לה מפונים. עשיתי לזה אודישן. באמת? לאיזה תפקיד? כן. התפקיד של ההוא שהוא של ה... אני אגיד לך. עשיתי לזה אשכרה אודישן. לא, אבל זה היה אודישן כאילו עשיתי טייק אחד, הייתי צריכה לצאת. לא התקבלתי מן הסתם. גם הייתי גדולה, זה כאילו לילדים יותר צעירים. כן, לגמרי. זה לזה, אני לא יודעת למה קיבלתי את זה. לא בטוחה אם מותר לך לעלות איזה... יודעת שהוא הולך להיות, כאילו, הוא הולך להיות הדמות הראשית. האח הגדול. כן, שלי. כאילו, והוא היה אמור להתאהב אני בהלם, רגע. את אוהבת את... את מהבנות האלה שאוהבות את... אני מעדיפה יורם גאון, אני חייבת להגיד. יש לנו פה עסק עם... די, אני בהלם. איכות. וואי, אני חייבת אני גם הלכתי להופעה שלו, לא של יורם גאון. הבנתי, כן. וואו, אז להגיע לקולבק זה כאילו, להגיש אודישן, ואז כזה פתאום כזה יש קולבק, אז כאילו, אני כמובן, פעם כשהיה לי קולבק, נגיד בקולבק הראשון שלי, השני וזה, הייתי ישר מפתחת ציפיות, אומייגאד, כאילו עברתי שלב, אבל כאילו, היום כאילו אני עושה יחסית הרבה קולבקים, אז אני מבינה שזה כאילו לא תמיד מצליח, וגם אם אני לא עוברת, נגיד עשיתי קולבק ועכשיו לא עברתי למאץ', אני יודעת שזה כאילו מחמאה, שנגיד... שעברת כבר, שהמלהקים כאילו, ובייחוד אם זה מלהקים שאני עוד לא מכירה, כאילו שהם כאילו מתעניינים בי וזה, אז כאילו ליפול במאץ' זה מבאס, אבל כאילו קולבק זה... אגב, דיברתי עם אלן, כאילו מבית לסין, לגבי קולבק שעשיתי כאילו על תפקיד, והוא אמר לי שזה נטו התאמה לדמות. באמת, כאילו, תחשבו על זה שאם כבר הגעתם כאילו לקולבק, זה כבר אומר שאתם טובים.
אוקיי? ושאתם אולי מתאים לדמות ולוקחים אתכם כדי לבדוק ואז אם לא עבר באמת, זה כנראה שהדמות שנבחרה לתפקיד יותר מתאימה. גדול, אז היא פחות, אין ביניכם כימיה אולי. גם יכול להיות. זה לא אומר שאנחנו שחקנים לא טובים. העובדה שהגענו למאץ' זה כבר כאילו, וואו. עשיתי מאץ' לתראות, לא תראו אותי, כן, תראו אותי. גם טיפה להסתובב קצת כדי שיראו אותך יותר. עשיתי מאץ' לתראו אותי עם הדמות הראשית שכאילו הוא כבר התקבל, הילד, כאילו שהוא היה אמור להיות אח שלי הגדול, והוא כבר התקבל. גם לזה עשינו אודישן. לתראו אותי? כן. לאיזה תפקיד? אני לא עשיתי אודישן לדברים האלה. זה לא היה לתפקיד גדול, זה לילדה שהיא דופקת לדעתי שכנה. היה שם סצנה, משהו הזוי על... תפקיד... משהו כזה. לא ראיתי את הסדרה. אוקיי, אני צריכה לא לדבר, כי זה כאילו ספוילרים. זה כנראה לעונה הבאה. בכל מקרה, תמשיכי. וכאילו, שם כאילו התבאסתי, כי הגעתי למאץ' וכאילו לא התקבלתי בסוף. לא נורא. מה שונה מאץ' מקולבק? שכאילו... רוצה לספר מה עושים? בדרך כלל, כן, בקולבק זה פשוט כאילו, כמו לצלם את האודישן בבית, פשוט רק עושים את זה מול המלהקים, כאילו, ממש זה. ולפעמים גם מקבלים טקסט שונה. כן, לפעמים. אבל אני לרוב מקבלת אותו טקסט, אבל היה לי גם פעמים שקיבלתי טקסט שונה. וגם, ומאץ' זה כאילו, או עם מישהו שכבר התקבל לתפקיד גדול יותר, או תפקיד אחר, או מישהו, עוד ילדים שכאילו גם נבחנים, שיכולים לשחק כאילו תפקידים שיחד איתי, ואז כאילו אנחנו עושים כל מיני התאמות. נגיד, הייתי ממש בתחילת הדרך, קצת אחרי הפרסומת הזאת שנבחנתי עליה, עשיתי אודישן לצוות הצלה, לסדרת המשך, לזה שלא זוכרת איך קראו לה, וכאילו היה שם, עליתי לקולבק, ואז עליתי למאץ' וכאילו, זה היה נראה שהמלהקים מאוד התלהבו ממני, וכאילו, אני וההורים שלי היינו ממש בטוחים כאילו שאני הולכת להתקבל לזה. הם נכנסים איתך לקולבק, למאצ'ים? לא, הם כאילו כזה מחכים בחוץ, אבל כאילו אמרתי להם לפי מה שזה, וגם ממש הגעתי למאץ' וכאילו השלחתי שם הרבה עם כאילו עוד חיבורים עם עוד ילדים וזה, ובסוף לא התקבלתי לזה. ואז נורא התבאסתי, כאילו לא... כי היית נורא בציפיות. כן. כי כאילו אמרתי לעצמי, מה, כבר מאץ', מה כבר יכול להיות? גם מקבלים הרבה ילדים, זה כאילו, בראש שלי היה שכאילו הביאו את הילדים שזה, ואז יורידו איזה 1-2, למרות שבמציאות זה לא באמת היה ככה. כן. אבל אז קצת אחרי הגיעה מלצרית. וזה כאילו פיצה על הכל. כן. כאילו, והתפקיד בצוות הצלה... ומלצרית זה גם יותר שווה, סליחה. נכון, אבל צוות הצלה זה גם היה אמור להיות תפקיד עם הרבה יותר גדול והרבה יותר טקסט, אבל כאילו תיאטרון זה... אבל תיאטרון זה אני מעדיפה. ברור. גם אם זה רק לרוץ על הבמה פתאום כאילו ככה, אני מעדיפה, כאילו אני אוהבת. את יותר אוהבת תיאטרון מקולנוע. והסוכנת שלך מביאה לך אודישנים לתיאטרון? כאילו זה ממין היה. כמה שיש, כאילו היא מאוד מאוד מקושרת לתיאטרון, כאילו לדעתי. נכון. אבל כאילו כמה שיש, אין המון, כאילו. נכון. ואגב, אצלכם זה יותר קל לצלת, כאילו ילדים צעירים, כי יש הרבה יותר הצגות שמחפשים אליהם ילדים בגיל שלך וכאלה, ונגיד אצלנו אנחנו נחשבות לילדות עוד, כאילו אנחנו 18 ואנחנו נחשבות לצעירות, כן. ואנחנו לא צעירות מספיק בשביל לשחק כאילו תפקידים קטנים. נכון. אז זה כאילו, אנחנו כזה בדיוק בטווח גילאים שלא ייקחו אותנו לשחק, כי תחשבי בשביל ילדה בת 18, ייקחו כבר מישהי בת 20 ומשהו אחר לצבע למשחק. נכון. כמו תמיד מעדיפים לקחת יותר גדול, כאילו, לא תראי ילד בן 13 שנראה בן 15, אז ייקחו אותו לתפקיד של ילד בן 15. נכון. אז זה נגיד מבאס, כי אנחנו כזה עכשיו בטווח, שזה פשוט לא אפשרי, כזה גם בקושי נותנים להם מבוגרים, כאילו, דרך סוכנויות תפקידים, אודישן לתיאטרון. זה רק כזה קשרים, או אנשים שמכירים. אז זה נגיד שווה שיצא לך, כאילו, לעשות את כל זה. זה נגיד ממש מגניב. וזה גם קשה לי מצד שני לראות את כל הבנות שבעני ובקטנטנות ובספר הג'ונגל, למרות שיאמר לזכותי שכשעשיתי אודישן לספר הג'ונגל, יותר נראיתי כמו מוגלי ולא כמו בנה. ובאמת, אני חושבת אין על מוגלי, זו דמות מעולה. וואי, אני חושבת שעכשיו... ג'וי ריגר רצתה להיות מוגלי. אני עד עכשיו אני רוצה לשחק את מוגלי ולא את בנה. כאילו, באמת. זה רק מוכיח שאת שחקנית טובה, כי כל מי שרצה לשחק את מוגלי, הוא כאילו באמת רוצה להיות שחקן. גם אני רציתי להיות מוגלי, גם ג'וי ריגר רצתה להיות מוגלי. מוגלי יותר שווה מבנה. אין על מוגלי, זה דמות מטורפת, לפזז ככה לבמים התחתונים. מה ביקשו מכם לעשות פה אודישנים הייתי צריכה לשיר, ואז יכולות לשיר. את יודעת לשיר? כן, אני שרה, אני גם מפתחת את זה, אני גם הולכת למגמת מוזיקה בחטיבה. איזה כיף. אבל אני לא, אז לא ידעתי לשיר, וכאילו... את עולה עכשיו לחטיבה. כן, כאילו, למה שיעבירו שלב ילדה ששרה כאילו בינוני ונראית כמו מוגלי? כמעט הצטלמתי עם התחתונים, באמת, כאילו זה... אני בוכה. שרה את השיר של בנה, אבל נראית כמו מוגלי, כאילו, באמת, זה היה... מה, אבל לפחות הגעת ועשית רגע, בתיאטרון זה לא אודישנים מצולמים, נכון? לא, אז זה היה אודישן מצולם, שלב ראשון. ועברת את הראשון? לא, לא עברתי אותו. לא עברת את הראשון. אבל כל האודישנים, כאילו, לקטנטנות, ולהן הגעתי, כאילו, עד השלב האחרון, כאילו. כן?
ואז זה כאילו לראות, וזה גם נורא מלחיץ אותי, כי כאילו, תמיד השלב הראשון למחזות האלה, זה ריקוד. וריקוד, אני לומדת ריקוד בשביל דברים כאלה, אבל זה לא הצד החזק שלי. זה כאילו לראות את כל הבנות האלה שמגיעות ויודעות בביטחון את הריקוד, לא מסתכלות לצדדים, רק מתרכזות בלשחק בזמן שהן עושות את הריקוד. ואז אני כאילו רגע מסתבכת, אני רק כאילו מחכה שכבר הוא יסיים את הקומבינציה, ואני כבר, כדי שזה כמה שיותר מעט, כדי שאני אצליח לזכור את התנועות. אז זה יותר מלחיץ, כאילו, וגם לראות כאילו בנות שהן, אחרי הכל גם חברות שלי, גם שאני מדברת איתן, וזה כאילו נמצאות שם ואני לא, זה כאילו, זה מבאס. את באמת בקשר עם נגיד הילדים מהפסטיגל, וזה אתם בקשר ומדברים? עדיין יש לנו את הקבוצה, אני בקשר עם חלקם. אחד ממי שהייתי בפסטיגל הולך להיות התאום שלי במפונים. כן? כן. יואו, מגניב, אז אתם כאילו ממשיכים... כן, עם רובם לא שמרתי על קשר, אבל יש גם כמה שאני כאילו גם נפגשת איתם, ואני שמרתי איתם על קשר. וואי, אז מגניב, ממש יפה לכם. כאילו, זה קשה לשמור על קשר עם אנשים שהפרויקט נגמר איתם. יואו, זה עצוב לי, כי גם אנחנו סיימנו את הקאמרי. אוף, תקשיבי, אני לא ארגע מהדבר הזה. פשוט הצבא לוקח אותי מהכל. מה זה? ספרו לי קצת על הדבר הזה. את לא יודעת מה זה? לא, כאילו. אז בקאמרי יש מסלול לנוער, ואגב, אם את אוהבת את הקאמרי ונגמר מלצרית, את מוזמנת כאילו שתהי גדולה, כאילו... כמה גדולה? להצטרף. גיל 14. גיל 14, שנתיים כזה. יש לקאמרי מסלול נוער, קוראים לזה הקאמרי אקדמי, שבעצם מלמדים שם משחק. אני לא התחלתי שם, התחלתי לפני, אבל כאילו שם זה המקום שגילה לי כל מה שאני יודעת. באמת, זה ייצב אותי כבן אדם, זה נתן לי את כל הכלים שהייתי צריכה, וממחקר שלי, זה המקום לימודים הכי טוב למשחק בארץ, ואני יכולה כאילו לחתום על זה, אני מוכנה לשים כסף על הדבר הזה. באמת, זה מקום מעולה, וזה כאילו... וזה פעם בשבוע, כאילו איך זה עובד? זה פעם בשבוע. כמו חוג, כאילו? זה כמו חוג. כן, את מגיעה פעם בשבוע ל4 שעות. ל4 שעות, ויש לכם, תלוי באיזה קבוצה, אבל בסוף שנה מעלים הפקה. אנחנו עשינו עכשיו את המוגבלים, או במחצית של השנה מעלים. איפה מעלים את זה? באיזה, כאילו ממש בקאמרי? בקאמרי. באולם, כאילו? בקאמרי, אנחנו הופענו בקאמרי 3 עכשיו. יש גם בקפה תיאטרון, וכאילו... זה תלוי באמת איזה הפקה אתם עושים. נגיד מופע מונולוגים ישימו בקפה תיאטרון, כי כאילו אין במה ענקית בשביל זה. וכאילו זה באמת לימודים לכל דבר, ואת מקבלת שם כאילו באמת את כל מה שאת צריכה. את הלימודים ברמה הכי גבוהה שיש. באמת אני אומרת לך. אז כאילו זה נשמע מושלם, אבל כאילו אני לא מסוגלת לעזוב את המקום שאני לומדת בו משחק. איפה את לומדת? בבימת הנוער. אני גם למדתי בבימת הנוער. וואו, אין על גם שירה למדה, ותראי איפה אנחנו אין על בימת הנוער. אני מסכימה, אבל אני חייבת להגיד, הרבה יותר כלים קיבלתי בקאמרי. אני חושבת אבל שבגיל, כאילו בגיל 12 בבימת הנוער זה באמת מושלם. אני שם מכיתה ג'. מושלם ברמות. את נוסעת לכפר סבא כל פעם? כן, לא נוסעת, מסיעים אותי. כן, גם אני גם אותו מורה מכיתה ג', אני אוהבת אותך רותם. רותם כץ? לא, אני יודעת. בבימת הנוער זה מקום באמת לגיל הזה, כאילו גיל הנעורים כזה, תחילת כאילו חטיבה וכזה. זה באמת מקום מעולה, הוא בונה אותך, אני הצטרפתי ביוד. בכיתה י'. אני הייתי כיתה ז'-ט'. ביטחון, את קצת יודעת יותר, יש לך רקע, גם בבימת הנוער זה לא חוג רגיל, הוא כן מאוד מוכר. בקורס של בית לסין את נהנית? מאוד, מאוד. כן, איזה כיף, יואו. אני כאילו לומדת מכל השחקנים, וכאילו מהדרך שלהם, ואני גם ממש נהנית מהצגות, כמובן, אני ממש אוהבת. וואי, זה החלק הכי כיפי, אני חייבת להגיד. כמובן שאני מעדיפה להופיע. קופצות כל פעם, כל שיעור מחדש שאנחנו באות מוכנות וקופצות ישר שאומרים, למי יש להציג? יש איזו סדרה שכבר יצאה, או הצגה שכבר כאילו עולה, שהיית רוצה, עכשיו עזבי קטנטנות וספר הג'ונגל, אני שם את זה בצד. משהו שהיית רוצה לשחק בו, איזה חלום. 0 ביחסי אנוש. אבל רגע, הופה, עם בינה, רגע, על 0 ביחסי אנוש, איזה דמות את רוצה לעשות? את דמות של מגי, כאילו שמגי... אני לא רוצה לעשות דמות של מגי. אז אנחנו בסדר, לא, הכל טוב. מה אנחנו בסדר? אני דפי באתי. תגידי, את רצינית ככה? את מחליפה אותי בשניות? אנחנו עשינו 0 ביחסי אנוש, אני והיא, בפעם הראשונה שלנו בקאמרי. בוא'נה. מה? זה לא פייר. תקשיבו, דפי... אני גם רוצה... אז נלי תגר דפי הזה שלי, מ-0 ביחסי אנוש הסרט. אוי, הסרט מושלם גם. ברמות. אבל אולי זה לא לגילי. בגלל זה אני אומר, את רואה, הנה, עכשיו נפגעת סתם. תראי עכשיו בלוז, תראי עכשיו את הסרט של בלוז, לא, סבבה, תראי עכשיו את הסרט של בלוז לחופש הגדול, בגיל שלך, אוקיי? ותביני על מה אני מדברת. לי יש אח בן 12 גם עכשיו שעולה לחטיבה, אין לך מושג איזה דברים הוא יודע. זה דור אחר, הם באמת יודעים הרבה יותר מאיתנו. זה לא מושג בסדר. למה הייתי עם כזאת מודעות כאילו בגיל 12? לא זכור לי. אבל זה לא זכור לי. אני אומרת שהתמימות הזאת של גיל 12, שאין לי אותה. אין את זה לאף אחד היום. אוקיי, ואפס ביחסי אנוש, קודם כל זה גם, זה משהו שהוא, זה סרט שהוא כבד, יש אונס ויש יריות, ויש הרבה דברים שאני אומרת, וואלה, זה קשה לצפייה. אני חושבת שילדים היום צעירים,
יודעים ונחשפו להרבה יותר דברים ממה שאנחנו היינו, ותמיד מבוגרים יגידו אתה צעיר, אתה קטן, אתה לא בגיל, אבל אין מה לעשות, בסופו של דבר, כאילו, רובם היום הרבה יותר בוגרים ממה שאנחנו היינו, ברמה יש סיבה שאנחנו לא יכולים להבין את זה. אני יכולה להגיד לך, אני מלמדת ילדים קטנים. מה זה קטנים? ילדים צעירים. 12 מתחת וגם מעל, ויוצא לי להיות המון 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 עם צעירים, בגלל שאני כל כך הרבה זמן איתם, אני יודעת כמה הם חכמים וכמה הם נחשפו לדברים, וכמה כאילו לא צריך להוריד מהם את הרמה של לא צריך להסתיר מהם דברים, לדעתי. אני חושבת שאם בסופו של דבר הורה מחליט שילד, הבן שלו לא צריך לראות משהו, זה מובן ומקובל. אבל ברגע שכאילו אומרים, זה לא לגילך וזה לא משהו שההורים מחליטים אם זה לגילו או לא, זה לדעתי משהו אחר. אני באמת חושבת שבלוז החופש הגדול, אמנם דור הררי משחק שם, ונועם קליינשטיין, וזה אנשים שכאילו הם מוכרים בזמן האחרון מאוד בגלל רוקדים כוכבים, אירוניה, כל השירים האלה. זה עדיין תוכן שהוא לא רק שהוא קשה לצפייה, הוא גם לא בהכרח מובן. זה תוכן... נגיד החבדניקים, אין שם כל כך תוכן כאילו... שכאילו, שיש סיבה שאני לא אראה אותו מבחינת כאילו הגיל שלי. וזה לא אמרתי כלום על החבדניקים. נכון, אבל כאילו, אני לא חושבת שיש ילדים בגילי כאילו כל כך שיבינו את המסר של החבדניקים, וכאילו יבינו קטעים מסוימים. אבל אני חושבת שאני מבינה, ובגלל זה ביקשתי ללכת לראות, וזה גם הצחיק אותי והבנתי. אני חושבת שפשוט בלוז לחופש הגדול, ויש עוד המון הצגות. תלוי בילד. בגיל 12 זה גיל שהוא עדיין, שוב, אני מדברת על תמימות. יש מסר, אלונה, שאת רוצה להעביר למבוגרים שהם לא יודעים על ילדים צעירים, או משהו. כן, את רוצה? אל תזלזלו באינטליגנציה. אל תזלזלו באינטליגנציה שלנו. תודה רבה. ליה, זה הדבר הכי מגניב שיכולת לעשות עכשיו. בלח. תודה רבה על זה. לא, כי זה מעצבן אותי. אני יכולה להגיד שמאז שאני קטנה, בחיים, אפילו עכשיו, אוקיי? בחיים לא, מבוגרים לא מעריכים אותי, בחיים לא חושבים שאני יכולה להיות חכמה, תמיד כזה שתגדלי תביני, את תשתני, את לא יודעת מה את עושה. ואני רואה ילדים צעירים, ואני עובדת עם ילדים צעירים, ואני יודעת שהם כן יכולים, ואני יודעת שאני שהייתי קטנה יכולתי. ופשוט מבוגרים לא קיבלו את זה. נגיד, אני אומרת, אני יודעת שאני רוצה להיות שחקנית. בבקשה. ואז הם אומרים, את יודעת עכשיו. לא, אני לא יודעת. אבל משחק בחיים לא יזלזל בילד שאומר ורואים, ואת עובדת פי 8 יותר קשה ממה שאני עובדת. אני גם אומרת, לא, זה לא מה שאני רוצה עכשיו, אני יודעת פשוט. פי 8, תסתכלי עליי, כל מי שהוא בגיל של אלונה, אם הוא רואה את הפודקאסט הזה בטעות, ועובד ככה קשה, אתם אלופים, ואתם ילדים מטורפים ומקסימים, ובאמת. אפשר לחזור לשאלה שלה, איזה דמות איזה דמות היית רוצה לשחק? וואו, גם הייתי ממש רוצה להיות חנה חיה וחיה חנה, מהחבדניקים, זה וואו, זה דמות וואו. כי טלי אורן. אני יודעת כל השירים של החבדניקים, אין שיר שאני לא יודעת. או יהודה אור חיים. וואו, לא, יש שיר שאני הכי אוהבת, ויש שיר שאני הכי אוהבת לבצע. השיר האהוב עליי זה יום מיוחד של יום רבותיי, זהו יום מיוחד. ומה השיר שאת הכי אוהבת לבצע? הכי אוהבת לבצע זה אוהבים את חב"ד. אוהבים את חב"ד. וואו, זה שיר וואו. זה שיר מדהים, אני מתה על... אתם כולכם גויים, ויש כמה כללים שתגדלה, להפוך ליהודים. גם רפאל הבת אמרת. ומאפס מה שיר אהוב עלייך זה מעניין אותי, כי אני מכורה לאפס. וואו, באפס... וואי, אין לי שיר, אני חושבת שאני כאילו הכי... אני תמיד מבצעת באודישנים את השיר. נכון, השיר של השלישו. כן? כי עשיתי לנו פעמיים בבית על השיר הזה, על שתיהם, של אישית אלף של אישית בית. זה נכון, זה היה כאילו עשיתי את זה פעמיים, כי זה מה שאני טובה בו, זה המונולוגים שאני טובה בהם. אף פעם לא חשבתי להפוך את זה למונולוג. זה מונולוג, אבל זה לא שיר. זה שיר, זה חלק משיר. זה משיר. מתוך שיר, אבל היא ממש מדברת שם, היא לא שרה. היא מדברת, אבל בקצביות. נכון. בקצביות. אני גם אוהבת, כמעט פעם שלישית, לא, אבל זה היה מוגזם, כמעט פעם שלישית עשיתי גם את זה של רמה, של על מגש הכסף שלה, שהיא אומרת שהיא כאילו... זה מונולוג, זה חתיכת מונולוג. בסדר, כן, אבל אם הייתי עושה גם אותו, זה כאילו היה כאילו... את יודעת שאני תמיד מעבירה את השיר הזה בפלייליסט של רמה, אני מצטערת מראש, באמת, זה פשוט מונולוג ארוך. אני מתה על החיים בשלישות ב'. קפה שחור. בסדר, אבל הוא חצי שנייה השיר הזה. הוא מדהים, עשינו אותו גם על הבמה. הוא 30 שניות. היה לי הכי כיף לעשות אותו על הבמה בעולם, באמת. גם כל הקהל צוחק כאילו עם הקפה שהיא שופכת על עצמה, לא משנה. בקיצור... איזה תפקיד את היית? איזה תפקיד שיחקת? זוהר. באמת? אני הכי זוהר בעולם. ומה את שיחקת? דפי. באמת? היא הייתה דפי שלנו. הדמויות שהם כאילו, תמיד אמרו לי שהכי מתאים לי, והם הטייפקאסט, וזה קצת דומות גם, זה דפי ודון ממלצרית. שאני מאוהבת בדמויות האלה, וחלום שלי לשחק את שתי הדמויות האלה, אבל זה גם דמויות שהן מאוד מפונקות כאלה, אחת מטומטמת, אחת מפונקת. נו, כמוך. אני לא מטומטמת, ואולי טיפה מפונקת. וואי, דון ממלצרית זה גם תפקיד. תפקיד מעולה. דיברנו עם רפאל שהתפקיד שהכי היינו רוצות ממלצרית זה... אוגי. זה אוגי.
מה שרפאל משחק. קוראו לו אוגי? אוגי, זה... אוגי, מה? אוגי. התלבושות גם היו וואו. זו הייתה הפקה מטורפת. זה כאילו היה הכי... אני זוכרת כאילו שבפעם הראשונה ראו שאני הכי מתלהבת, חיים סלע, שראה שאני כאילו, שאני הכי מתלהבת לדעתי מכל ילדות, לעלות כבר ולהסתכל על התפאורה, אז הוא אמר שכאילו אני אעשה ראשונה, שאני אנסה, כאילו, מה זה אנסה? זה לעלות מאחורה על הדלפק, ואז כאילו שהוא מסיע. עכשיו כאילו הוא אמר, טוב, בואי תתחברי. עכשיו כשהוא, גם היום כשאומרים לי בואי תתחברי, אז אני מבינה שזה להתחבר לנק. אבל כאילו אז, לא הבנתי מה זה, כי זה פעם ראשונה שבו כזה אומר לי, בואי תתחברי. אז כאילו, אז אני חשבתי, לא הבנתי מה זה בואי תתחברי. להתחבר לתפאורה? כן, לא, להתחבר לדלפה, או משהו כזה שיש, שאני צריכה כאילו כדי שאני לא אפול, אז כאילו לחבר משהו, אני לא הבנתי. בסוף חיברו לך נק. בסוף חיברו לי נק, פשוט כאילו, זהו, התחברתי, זהו. וואי, אני לא סגורה על השמות שלהם שם במלצרית. השניים שכאילו, רפאל. שירה תדע. רפאל, והוא שהיה כאילו, שאמר, שהוא שאל את משי, מה הפעם המיוחד להיום? כאילו... פרביטרמן כאילו, הדוקטור שלה? לא המלצר. שהוא היה כאילו, הוא היה קרע, הוא כאילו... איך קוראים לו? הוא היה מדובב מטורף, הוא כאילו דובב כל סדרת ילדים אפשרית. אני לא יכולה לעזור לכם, אני לא... קיצר הוא... שניהם היו צריכים להרים אותי על הדלפק, כאילו, והם תמיד נתנו לי כל הצגה, ובעיקר בחזרה הזאת, הם כאילו תמכו בי בגב, אבל כאילו בפעם הראשונה הם לא בדיוק תמכו בי, וזה כאילו, כשהדלפק נוסע, זה כאילו אני יכולה ליפול אחורה אם לא מחזיקים אותי. וזה מה שהפחיד אותי. שתי השחקנים שמשחקים את הדמות הזאת, הם שתי מדובבים. הם לא היה דאבל קאסטינג במצרית. הוא היה מבוגר. הוא היה לו דאבל קאסטינג. לא אלי גורנשטיין אז על מי אני מדברת? יפה שלי. לא לסבא, אם זה היה סבא, הייתי אומרת לך סבא. זה לא כאילו סבא. אז קורוס כאילו. לא אלי גורנשטיין ואוהד שחר. אז מי עוד יש? המנהל, את האופה, את המנהל שלנו. כן, הוא, הבוס. אוקיי, סבבה, זה. לא, לרגע הייתי כזה... כן, אלי גורנשטיין. לא, אני יודעת. אלי גורנשטיין זה אלי גורנשטיין, לא, זה היה כאילו, הוא דובב כאילו כל דבר אפשרי. אתם יודעים שבהתחלה, אני לא הייתי בטוחה, אני לא זוכרת אם אני לא הבנתי לא נכון, אבל נכון שקטע שאלי גורנשטיין מת, כאילו שהוא מת, שהוא אומר, אני... זה הכי עצוב בעולם, אני מוריש לך את בית הקפה, זה. אז הוא היה אמור להיות, כאילו, להגיד לה את זה, כשהוא, בלמעלה של הבמה, על ענן ורוד. באמת? כשהוא נוסע על, כאילו, כשהוא תלוי למעלה על ענן ורוד. זה היה המקור? אני זוכרת, כן, אני לא זוכרת בדיוק, אולי אני הבנתי את זה לא נכון בחזרה, אני רק זוכרת שהבאתי מחברת כדי לרשום לעצמי את כל הכניסות והיציאות שלי, ופשוט, כאילו, היה אחת, וכאילו, והייתי, כאילו, ממש נכנסתי, אני ידעתי שגם שזה אחת, אבל נכנסתי לזה ברצינות, ואז כתבתי לעצמי, אני נכנסת עם הדלפק, כשהאיש עם הענן הוורוד יוצא. ולא היה ענן ורוד בהצגה בסוף. לא היה ענן ורוד. ענן ורוד, וואי, זה מעניין. זה מגניב. זה ממש מגניב. אבל ענן ורוד זה כאילו שהוא כבר מת, לא? כן, הוא מת, זה כאילו... אבל אם הוא היה נגיד אומר לה את זה כשהוא כבר... אז זה כאילו, את מבינה, זה יכול להיות מעניין. כן, האמת שזה יכול להיות מגניב. אני כל פעם שהייתי יוצאת ממלצרית, ויצאתי הרבה פעמים ממלצרית, הייתי... אז ראית אותי גם? בוכה, אני אומרת, יש מצב. אמרת שיש לך תמונות שלה. כן, יש לי באיילייט, אבל הוא כבר לא קיים באיילייט, אני מחקתי, הוא בארכיון שלי באינסטגרם, צריכה לחפש. יש עוד משהו להגיד לפני שאנחנו סוגרות פה. טלי אורן. טלי אורן, חברים. תודה, אלונה. רגע, יש אולי שאלה אחרונה, יש איזה טיפ שנתנו לך במהלך העבודה שלך, שהיית רוצה להעביר הלאה, או משהו להגיד לעוד צעירים בגילך שרוצים... כן, יש לי שני... דבר ראשון זה המשפט שאמא שלי תמיד אומרת לעצמי, ואני משתדלת גם להגיד לעצמי... יכול גם לדבר למצלמה ממש, כאילו, לפנות אליהם. שלום לכל ילדים בגילי שגם רוצים להיות שחקנים או כבר שחקנים. המשפט שאמא שלי תמיד אומרת לי כשאני לא מקבלת אודישן, שזה משהו שלי, ואם עכשיו לא התקבלתי למשהו, אז יגיע עוד דבר. וזהו. וואי, זה מצחיק, כי אני בת 18 ואמא שלי אומרת לי את אותו דבר. באמת? זה משפט שלי מאוד כזה, או שזה כאילו פשוט טוב, לא יודעת. זה משפט של אופירה. מה ששלך, היא עושה לי. גם קים אומרת לי את זה. קים גורדון, אני אוהבת אותך, וגם את רותם כץ, וגם את טלי אורן, וגם את כולם. את כולם. תוריד את הקטע שאמרתי את שלושתם. ביי חברים, תודה רבה אלונה שבאת אלינו להתארח. תודה רבה אלונה. תודה רבה לך. הצלחה שיהיה לך.